טשטוש קמטי המיצוק אור הפנים, הצוואר והדקולטה. למראה אור חלק, גמיש, זוהר וחיוני יותר. טכנולוגיית RF מתמקדת בשכבות העמוקות של האור, מעודדת ייצור מוגבר של קולגן באמצעות חימום הרקמה. טיפול המותאם לכל סוגי וגווני האור, למי שמעוניין בטיפול משמעותי, נעים וידידותי. תוצאות ניכרות לעין מהטיפול הראשון. מעיין דניאל, קליניקה לאסתטיקה מתקדמת בעפולה, מטפלת בגברים, נשים ובני נוער. אשמח לראותכם.